חשבתם שמשהו אצלכם מקולקל כי הפרפרים נעלמו? תחשבו שוב. בפרק הזה פנינה ואביטל מנפצות את מיתוס החיים באושר ואושר, ומסבירות למה סוף ההתאהבות הוא לא סוף הקשר, אלא רק ההתחלה. נלמד מהו החוזה הנסתר שמכשיל אתכם, למה הטבע מסמם אותנו בהתחלה, ואיך הופכים אכזבה וכעס לשריר אהבה יציב וחזק לטווח הארוך. פנינה ואביטל, מה קורה? מה שלומכן? מה העניינים? טוב, מעולה, מעולה. אני רוצה להתחיל מהסוף. יאללה. הכי טוב להתחיל מהסוף. או בעצם מהסוף של ההתחלה. מהסוף של ההתחלה, כן. אוקיי. זוגות מגיעים לכם לקליניקה, סליחה על הפרקטיקה. יפה, מיישם, מיישם יפה את מאוד, הזה. יפה. בדרך כלל הם מגיעים כשיש משבר, אבל נכון. המשבר האמיתי הוא מתחיל הרבה קודם, ביום שבו הקסם פג. נכון. איך נראה הרגע הזה שבו זוג מתעורר בוקר אחד ומבין שהפנטזיה נגמרה? באסה. אני חושבת שהפנטזיה נגמרת לא פעם אחת. יש מספר פעמים שהפנטזיה הזאת נגמרת. הפעם הראשונה היא באמת נגמרת כשההורמונים יורדים והכימיקלים חוזרים למקום הרגיל שלהם והנורמלי שלהם. רק תסביר את זה למי שלא מבין מה זה אומר הורמונים, כימיקלים. יש לנו הפרשות מסוגים שונים, בעיקר במוח וגם בשאר הגוף, שבעצם זו תגובתיות שלנו למישהו או למישהי. בתקופת ההתאהבות. בתקופת ההתאהבות. בתקופת ההתאהבות זה קיים, ואחר כך לאט לאט, יש כאלה שיותר לאט, יש כאלה שפחות לאט, אבל זה יורד בעצם לרמות רגילות, ואז אנחנו פתאום נשארים שני אנשים, כנראה גם יש לנו הרבה תכונות שנעימות אחד לשני וכולי, אבל אנחנו לא לגמרי כבר מבינים על מה היה הקסם. אני רגע מסביר את זה כמו שאני מבין אותך. אוקיי. הביולוגיה עוזרת לנו, כדי שאנחנו מתחילים להכיר אדם חדש, היכרות רומנטית, הביולוגיה נותנת לנו כל מיני כימיקלים בגוף, כדי שככה זה יעורר את הקשר. ממש לא. לא? ממש לא. אז קודם כל, הטבע לא מתעניין בנו, לא נולד עבורנו, והוא לא משרת אותנו. כל הסיפור הזה צריך שאנחנו, הנקבות בטבע תתמסרנה לגברים, בשביל שיתעברו, ובשביל שהעולם ימשיך. עכשיו, על הנקבות יש עניין נוסף. הרבה פעמים הן רוצות שיהיה שם אבא, יהיה נוכח באזור, בשביל לשמור על הצאצאים, ובשביל, לפחות בשלבים הראשונים. זה כל הסיפור. הטבע לא בא לשרת שום דבר, אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים, אין זה קשר. אז אנחנו באים לשרת אותו. כלומר, אנחנו באים להמשיך אותו. כן, אנחנו סתם עוד משהו, כמו עוד המון פונקציה. יצורים אחרים. אבל זה תופס אותנו, זאת אומרת, בעלי הבינה, בכל זאת, עם איזושהי קפיצה שצריך להתייחס אליה. אז כן, מרגישים שיש קפיצה, אבל לא בגלל שהטבע אכזר ואומר, נו, יותר לא. אבל הקסם הזה בסופו של דבר הוא פג. כן, הוא פג ספציפית, עם שני אנשים ספציפיים. נכון, אם בוודאי. תעשה רבע זווית, ומישהי אחרת תחלוף לידך, אה, יכול להיות, תראו, יש סכנת קסם חדש. הרבה ניסויים, יש הרבה ניסויים, ובמחקר עוד מימים ימימה, שמדברים על מה קורה כשמכניסים נקבה חדשה לכלוב של עכברים. כשלפני זה הוא כבר ממש לא התעניין ולא רצה שום דבר, מה קורה להם כשנכנסת נקבה חדשה, ובאמת שהיא לא יותר יפה מהקודמת, או יותר חכמה מהקודמת, היא עכברה ממוצעת לחלוטין. אבל יש לה טיפה ריח אחר, וזה מספיק לגבר הממוצע, אנחנו בעכבר או בגבר? במעבר חד. העכבר או שלא כל הזכרי, כך. או הגבר, זה מספיק בשביל לעורר חזרה כנראה את הכימיקלים, ואז יש גם את העוררות התגובתית וכולי. זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו שקורה לנו פעם אחת עם מישהו אחד, וזה נובע לא רק מכימיקלים. קודם כל תחשוב על זה, כשאנחנו רואים מישהו, כן? נגיד אני אוהבת בלונדינים עם עיניים כחולות, מעניין למה. בשיער ארוך, בסדר? סבבה. עובר לידי הטייפקאסט הזה, זאת אומרת, בסיפור הזה הוא עבר את הווים, וי, יש. עכשיו, אני יכולה לספר לעצמי מה שאני רוצה. הוא לא פתח את הפה, לא שמעתי אותו, הגה הוא לא הוציא. אני רואה כמה הוא חכם, וכמה יש לו סבלנות, וכמה הוא זה, וכמה הוא זה, ואיך בטוח הוא כזה, אני יכולה להמציא מה שאני רוצה, אף אחד לא עוצר אותי.
עומד שם קולב, תלבישי עליו מה שטוב לך. אז מתחילה התקרבות. ואז פתאום, זה לא בדיוק, הוא לא בדיוק לובש מעילי אור, פחות מגפי בוקרים. זאת אומרת, ככל שאני מתקרב, אני באמת מתחיל להכיר, וככל שאני יותר מכיר, אני פחות יכול להישאר עם הסיפור שסיפרתי לעצמי. כי אני מכיר, וזה לא מתיישב. אז זה גם סוג של תהליך של קסם שמתפוגג. עצם זה שאתה יכול להלביש על מישהו כל החלומות שלך. אבל אנחנו מכירים את הבן אדם, ובחודשים הראשונים אנחנו כבר מבינים עד כמה הוא, מה הוא כן ומה הוא לא. ובכל זאת, אחרי תקופה, אני לא יודע אם זה חצי שנה או שנה או איפשהו בין לבין, הקסם קצת יורד. אוקיי? ואני מניח שוב, זו הנחה שלי, תקנו אותי אם אני טועה, שזוגות מגיעים לפרקטיקה זמן מה אחרי שהקסם הזה מתפוגג. נכון. ומה? והם רוצים לשחזר את זה? מה? מאיפה זה? אני חושבת שאלינו מגיעים קצת פחות ממקומות של פריבילגיה של רצון לשחזר את הקסם. אלינו מגיעים ממש כשזה חורג ברמה כזאת שעוד רגע כבר זה נגמר, וזה בלתי נסבל. כלומר, זה לא כל כך זז לנו, או לא נעים לנו, או כזה. אלא שמשהו כבר ממש לא טוב. כלומר, או כשכבר יש באמת יציאה החוצה מהמערכת הזוגית, כלומר שמישהו בגד, בגלל שהקסם פג, או גרוע מזה. או שבאמת משהו שם ממש מת. הרבה פעמים זוגות מגיעים אלינו ממצב של טיסה, מין מדבר זוגי, צחיח. ובדרך כלל אחד מבני הזוג מתעורר ואומר, ככה אני לא רוצה יותר. והרבה פעמים זה באמת המנוע שמביא אותם אלינו. ואז צריך להתחיל לעבור תהליך, לראות מה קורה שם בעצם, מה קרה שם מלבד השחיקה, כי אתה מדבר על שחיקה שהיא שחיקה טבעית? טבעית, ממש טבעית. כלומר, ההורמונים באמת, כל ההורמונים האלה שאנחנו דיברנו עליהם, הם יורדים, מקסימום זה בין 3 עד 5 שנים להתאהבות, כאילו זה C, ואנחנו מדברים על תקופות של פעם שלא גרו ביחד, וזה לא היה אינטנסיבי, והמיניות לא הייתה מיידית. היום כשהכל נורא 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 מהר, אז גם התהליך מאוד מואץ. כלומר, אתה דיברת חצי שנה, זה נשמע לי מאוד הגיוני. כלומר, בחפיפה בהלימה למה שהולך. ובאמת, כשאנחנו נכנסים לתוך המדבר הצחיח הזה של הזוגיות, אתה רואה זוגות שאין ביניהם מגע, ואין ביניהם מיניות, ואין ביניהם תשוקה, ואין ביניהם עניין או סקרנות, או משהו שמחבר אותם. שני אנשים נפרדים, שבמקרה ככה חיים באותו בית, שותפים למפעל שנקרא משפחה, שאני לא מזלזלת, שהוא חשוב מאוד, אבל איפה הזוגיות פה? והזוגיות באמת הרבה פעמים הולכת לאיבוד. ואז הם מגיעים אלינו, בין אם זה כי באמת מישהו, מה שנקרא, יצא החוצה, או בין אם זה כי מישהו התעורר יום אחד, אחרי 7 באוקטובר, אחרי שמישהו נפטר, אחרי מחלה קשה, בעקבות בדרך כלל איזשהו אירוע מכונן, ואומר, ככה אני לא רוצה יותר. מה קורה, אנחנו פותחים פה סוגריים, אני כבר אחזור על המנגנון. מה קורה באירוע מכונן, באותו אירוע טראומטי לאומי או אישי? אנחנו הרבה פעמים עושים חשבון נפש, אמיתי. כלומר, כשאתה חווה אובדן, מוות, שאתה מרגיש שעוד רגע החיים יכולים להיגמר. כאילו שאנחנו כאן למה שנקרא, פנינה קוראת לזה, זה הדבר עצמו, זה לא חזרה גנרלית, כאילו, זה הדבר. אז אנחנו מבינים שבאמת, וואלה, כאילו, עוד מעט נגמר. עברתי X, נשאר לי עוד X פלוס. אנחנו לא יודעים כמה. אני רוצה לחיות. וחלק מלחיות זה להיות בזוגיות ובמיניות ובתשוקה ובאהבה. ולא להסתפק בבינוניות הזאת שהרבה זוגות מגיעים לשם. ולא כי הם לא בסדר, ולא כי הם עשו משהו לא טוב, אלא כי פשוט זה נורא קל להישאב לשם. זאת ברירת המחדל. כי אדם שישן לידך המון שנים נהיה מובן מאליו. אלא אם כן עושים דברים שאנחנו מלמדות ואנחנו מביאות. אבל הרבה פעמים זה פשוט נהיה הקל, הנוח, המוכר, המובן מאליו. ועם מובן מאליו לא רוצים להשתולל במיטה. עם מובן מאליו רוצים ללכת לישון, במקרה הטוב מחובקים, גם לא בהכרח. והרבה פעמים כשהמובן מאליו הוא גם מעצבן, והוא גם לא הוריד את הזבל, או שהיא לא ענתה יפה לשאלה כלשהי, אז כבר ממש זה לא נחמד, וגם לישון מחובקים לא רוצים. וזה קיים
המון. זה נכון שזה קורה בדרך כלל לא בשנים הראשונות ממש של הזוגיות, אלא בשלב יותר מאוחר. 7 השנים הקשות. כן. אני חושבת שכולם מכירים את זה. נכון. אנחנו בדרך כלל אומרים 7 קשות ואחר כך 7 טובות. לא בהכרח, יש 7 קשות ו7 יותר קשות. לא, אבל הן כן. יכולות להיות טובות עם עבודה ועם עצירה ועם חשיבה, אבל 7 הראשונות הן לא פשוטות בכלל. עכשיו, כשאנחנו מכניסים לתוך זוגיות שהמטרה שלה בעצם היא הקמת משפחה, אז בעצם כל ילד שנולד, הוא בשנה הראשונה שלו, הוא מנבא לזוועה בקשר. כלומר, אם אתה רוצה לגרום לזוג לאבד את האושר שלו, באלף, תגרום להם להיכנס להיריון ולהביא ילד. עכשיו, לא שילדים הם לא שמחה, מתישהו הם שמחה, כנראה, אני לא יודעת. אני עוד מחכה שזה יגיע. סליחה, ילדים אהובים שלי. לא, אהובים מאוד. שמחה, לא שמחה, לא יודעת. אבל, זה קשוח. אנחנו מוסיפים כאילו לחצים, גם בדרך כלל מדברים על גילאים 30, שזה גם הגילאים של הקריירה, אז זה גם הקמת משפחה וגם קריירה ומרוץ החיים ששוחק. כלומר, בתוך הדבר הזה, איפה אמורים למצוא זמן למשחקיות, למיניות, לתשוקה, לתקשורת, לאינטימיות, שאינטימיות זה לא רק אינטימיות מינית, זה גם אינטימיות רגשית. כאילו, כשיש כביסה על הראש ויש ילדים חולים ויש משכנתה ואלף ואחת דברים, ויש בוס מעצבן וצריך להגיש איזושהי מצגת, איפה אתה מכניס כל הדבר הזה? אנחנו נגיע לפתרונות בהמשך הפרק, אבל אני רוצה רגע לחזור קראנו לזה המנגנון, או הדבר הזה שקורה בסוף ההתאהבות, ובמקום שבו אמורה להתחיל האהבה. מה לא עושים שם? מה לא לעשות שם, או לא. מה אנשים לא עושים? מה אנשים לא עושים, שמביא למצב שהעדי דלק סילוני, או לא יודע איך לקרוא לו, בזמן ההתאהבות, אני שמעתי פעם כאילו שזה כמו המטוס מבזבז אחוזים גדולים מהדלק שלו בהמראה. אז כאילו, אז ההתאהבות, תחילת הקשר, זו ההמראה. כן. מה קורה שם כשאנחנו כבר סיימנו את עדי הדלק האחרונים, או יותר אנחנו מה לא קורה, שלא מביא אותנו לשלב הבא בצורה נכונה? קודם כל, אני חושבת שיש הרבה פעמים באמת איזושהי אשליה, שהדלק הזה, הראשוני הזה, המשמעותי, אמור להישאר המון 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 שנים. טעות. כלומר, לא רק ביולוגית, אוקיי? זה גם באמת לא הגיוני שהבן אדם שאנחנו חיים איתו, ומה לעשות, שומע אותנו מהצד השני כשאנחנו בשירותים, ואנחנו חולקים דברים מאוד אינטימיים ברמה הפחות מגניבה, בסדר? ברמה של פיפי קקי, כזה, לא בקינקי שלו, כן? ברגיל שלו. זה לא הפודקאסט הזה. זה לא זה בפרק הבא, סתם. כן, אז זה לא ההתאהבות. זה לא ההתאהבות שהכל יפה והכל ורוד והכל מגניב, וכמו שפנינה אמרה, כאילו, הבלונדיני החתיך זה פתאום, כן, הוא בלונדיני חתיך, אבל הוא גם מעצבן, והוא גם שוכח דברים, או שהוא גם עושה משהו שמרגיז אותי, או שיש לו משפחה שלפעמים לא נעים לי. לא יודעת, לא משנה מה, לכולנו יש פאקים, אוקיי? ובאגים. וכשאתה מגלה את הבאגים האלה, אז בעצם מתחיל העניין האמיתי. כלומר, אז זה המאני טיים. פנינה, מה אנחנו עושים לא נכון כשאנחנו מתחילים לגלות את הבאגים, וכשמתחילים לצוץ? קודם כל, אנחנו נשארים באיזשהו חוזה שהוא כבר לא עדכני. זאת אומרת, היה את החוזה הראשוני. בפרק הקודם, אגב, אמרת חוזה הנסתר. כן. זה זה? זה זה. יש חוזה. לא הכתובה ולא, אלא חוזה בינינו, איך בנינו את הקשר. ובהתחלה אז ברור שהיו פינוקים ואכפתיות עד אין קץ, והכל היה. ולאט לאט שנכנסים ויוצרים חיים ויוצרים שגרה, הרבה מהדברים הם לא אוטומטיים, הם לא באים באופן אוטומטי. אז נורא קשה לנו לעבור החשיבה הזאת, שהכל יקרה לנו בלי שום מחשבה ומאמץ, באופן ספונטני, באוטומטי. ולנצח נצחים. כן, מה שאנחנו רוצים יקרה לנו וזהו. כי את החוזה הזה, תכלס, אנחנו חתמנו במרכאות, כשהיינו תחת השפעת סמים, של סמי ההתאהבות. זה בגירים חסרי אחריות, הגיעו לכדי הבנה וסוג של חוזה. אז אחד הדברים שבאמת צריך לעשות זה לבדוק אם החוזה עוד מתאים לנו. כשמדברים על חוזה מתאים או לא מתאים, זה נשמע כאילו נורא משפטי ונורא מפחיד, אבל בסך הכל זה מדבר על שיחה אמיתית, שמדברת, באמת, כל אחד פותח את שלו, ומצליחים
להבין, רגע, זזנו שנייה. בוודאי כשפתאום אנחנו הופכים להיות שלישייה, או בדרך לשלישייה, או כשאחד רוצה שנהיה שלישייה, והשני עוד לא רוצה שנהיה לא שלישייה. במובן של לא שלישייה שלישייה מינית, מינית, אלא זאת אומרת עוד ילד. שיצטרף כאילו. ילד לסיפור. זה אמרנו, זה בפרק של מחר. נכון, בפרק זה- ה... את הבא, מאוד כן. קינקית היום. כן. לא, פשוט אני מבהירה, היות ואת יודעת. אז אני חושבת שקודם כל צריך, אנשים לא עוצרים לדבר, אבל לדבר באמת. לדבר על הפחדים, לדבר על אובדן. יש פה, אפשר להתאבל. על כמו מה? שאיבדנו את הנעורים, איבדנו גם את קסם ההתחלה. את ההתאהבות? ההתאהבות הספציפית הזו, אני חושבת, יש אחרים שגורסים כל מיני תיאוריות אחרות, שזה נצחי ותמידי. מכרו לנו את זה יפה. מזל שרומאו ויוליה מתו, כי אני חושבת שהם היו באמת מכחידים את ה... הם גם היו רבים על הזבל. מכחידים בכלל את האפשרות שיש התאהבות נצחית. אין, כאילו, אני באמת חושבת שיש לזה לימיט. אני רוצה שתתני לי, פנינה, דוגמאות קונקרטיות לסעיפים, מה שנקרא, נפוצים בחוזה הנסתר הזה. על מה אנחנו חותמים בלי לדעת? אתה לנצח תהיה פה בשבילי, בשביל להקשיב לי, לתמוך בי, לצודד בי, לנחש את מה שאני רוצה. להדהד אותי, להכיל אותי. אני בעצם עכשיו קוראת את כל המניפסט של אנשי טיפול. זאת אומרת, למשל, ההבנה הבסיסית היא שאתה תהיה שם עבורי בכל זה. ונגיד, כאילו בצד של גבר, את תמיד... היינו אח. גבר ואישה אותו דבר. אוקיי. אף אחד לא בא לטפל פה באף אחד, אף אחד לא בא לגדל אף אחד, זאת אומרת, בזוגיות. למה אני צריך להכיל? למה אני צריכה להדהד אותך? מאיפה כל הרעיונות האלה שאתה תמיד תהיה שם בשבילי? תציל אותי, תחלץ אותי מעצמי? כאילו, מאיפה זה בא? מזה שאולי אתה החבר הכי טוב שלי? אבל כאן, זאת בדיוק הטעות, אוקיי? כי כשאתה נהיה החבר הכי טוב, כאילו חבר מהמילואים כזה, עם חבר מהמילואים אתה לא רוצה להיכנס לרומנטיקה. אוקיי? אתה מדבר על הקסם שנעלם. כן. וכשאתה הופך להיות חבר הכי טוב, אז אתה הולך איתו לבירה ואתה תוקע גרפצים, סליחה. כן? אבל כאילו, זה לא התשוקה והמסתורין שאנחנו רוצים איכשהו שישאר. אולי זה לאו דווקא חבר הכי טוב במובן של חבר מהמילואים, אלא חבר הכי טוב בקטע של לשתף את המאוויים הכי... זה אתה מדבר על אינטימיות כמוסים, רגשית. כן, אינטימיות רגשית, נכון. אוקיי, שזה נכון. אבל אנחנו שמות לב שהרבה פעמים מגיעים אלינו לקליניקה זוגות שהם לא שם שנים. אני מדברת על אינטימיות רגשית רגע. כן. עזוב רגע מעבר לזה, הבנפיץ, אוקיי? הם במקרה חולקים את אותו שטח גיאוגרפי. זה שני ישרים מקבילים שלא נפגשים לעולם. יש כאלה, ממש. כל אחד עם החברים שלו, עם העבודה שלו, עם החוגים שלו, תחביבים שלו, ה-well-being שלו. במקרה יש להם ילדים, איזה רכב 2, כלב וחצי, לא יודעת, משהו כזה. לא יודעים כלום. רצית סעיפים בחוזה, כן. נכון? אז למשל, בהתחלה, בהתאהבות וזה, הרי אנחנו נורא סטיקים ודבק אחד לשני, ורוצים כל הזמן להיות ביחד. אז גם עושים הכל ביחד. יוצאים ביחד, לומדים ביחד, משלים ביחד. תפתחו מסך, מי שלא רואה, פנינה שיפתח מסך. כן, אני מאוד אוהבת ביחד. אז הכל נורא ביחד. ועובר זמן, ווואלה, אני רוצה לצאת עם החברות שלי, כאילו, בלעדיך, ברור. כאילו, אני רוצה לדבר עם החברות שלי. אבל עד עכשיו עשינו הכל ביחד, אז איך אני באה ואומרת לו, לא, אתה לא בא איתי. אופה. אז או שאני מתחמנת, מתבאסת, מונעת מעצמי משהו, או שאני פותחת שיח ואומרת, תשמע, אני רוצה לעשות דברים בלעדיך. אבל מה שבעצם את אומרת, פנינה, זה גבולות. לא, זה סעיפים בחוזה. נכון, אבל את אומרת בעצם, זה סעיפים בחוזה, ברור שזה אבל גבולות. אם שנייה רגע נשים את החוזה בצד, בסדר? אנחנו מדברים פה על גבולות, שאנשים בעצם לא שמים. ואז הם מדרדרים למצב של הם מאבדים את עצמם, הם רוטנים, מתוסכלים, כועסים, ועל מי אתה תכעס? על מי שגזל ממך בעצם כביכול, אוקיי? את החופש. את החירות. בדיוק. את החירות, את האותנטיות. אבל מי שגזל זה לא בן הזוג שלך, זה אתה עצמך, כי אתה לא שמת גבול ואמרת לו, עד כאן. אנחנו לא שמים גבול למי שמולנו. אנחנו שמים גבול לעצמנו. אני צריך קודם להגדיר לעצמי מה הגבול שלי. ואז גם להבין שמה שמותר לי, מותר גם לו. זאת אומרת, זה לא רק שאני שמה גבול לעצמי, בדרך כלל גבר שם גבול לעצמו, כן.
כן? והאישה, מה זאת אומרת הגבול? מאיפה הרעיון שגם את שמה לעצמך גבול? השיח הזה שהוא צריך להיות בהדדיות. כאילו, זה לא משהו שחד צדדי, אף פעם לא. כי אז זה לא משרת שום דבר. יכול להיות שאת דיברת על העניין של הדביקות הזאת בהתחלה וכזה. יכול להיות שאנשים צריכים לחשוב, גם אם נעים לי עכשיו, כדאי לי לעשות רק את מה שיהיה לי נעים לטווח הארוך? לא, ממש לא. לא? אני חושבת שאתה מסומם, תהיה מסומם עד תהיה הסוף. מסומם. תהיה תהנה עם מזה, הסוטו. זה פרק זמן קצוב. אבל תשתה מים, לא כן, להתגבש. לשתות מים. אי אפשר לדעת, אבל באמת, ואם זה כריך, סביך. רצוי, ככה, רצוי. מה זה סביר שכיף, אותה. כיף. אי אפשר להכין את עצמך לשלב הבא. לא משנה, גם אם היית בזה כבר 100 פעם, אתה ב-101 עדיין תאמין שהפעם זה יהיה אחרת, כי הכימיקלים אומרים לך שאין, זה אהבה לנצח, זה אבל זה גם התמיד. הקסם, אנחנו מתים נכון. על להתאהב, אנחנו וזה גם רוצים הקסם, להתאהב. זה גם כאילו, הקסם. גם זה מה שאנחנו כמהים אליו בתוך זוגיות ארוכת טווח. אנחנו כמהים להתחלה, שאגב, לא יכולה להיות. כלומר, אפשר להיות בטוב, אפשר להיות בתשוקה, אפשר להיות באהבה, אפשר... אבל התאהבות ואהבה, או איך שתקרא לחלק השני, בסדר? זה לא אותו דבר, זה גם בחיים לא יהיה. ומשם באמת התחלתי קודם, שהציפייה, זה מה שמפיל אותנו. הציפייה להיות במקום הזה. אבל שוב. הציפייה הזאת היא הרבה פעמים מביאה למצב של זה לא הבן אדם שהתחתנתי איתו. נכון, כי אנשים משתנים. נכון, אנשים משתנים. רגע, הציפייה היא שמה שלאורך 30, 40, 50 שנה, גם 20, גם 10, בסדר? בן אדם יהיה אותו דבר? אבל זה לא מודע. מבחינתם, זה לא הבן אדם שהתחתנתי איתו. נכון, ובגלל זה זה נכון. החוזה נפתח, זה נכון. כי זה לא אותו בן אדם, ובוא נבדוק עכשיו, אתה ואני, מהנקודה שבה אנחנו מצויים כרגע, מה מתאים לנו? איפה? איך בודקים? מה... באים אלינו, מה זאת אומרת? באים אליכם. בטח. אבל אפשר גם לא. לא, מה פתאום, חייבים. בדרך כלל אתה מרגיש אי נוחות. זה לא, ואי נוחות היא לא מספיקה, אתה צריך להרגיש מאוד לא נוח עד תסכול, מרמור, ייאוש. ואז בעצם אתה מלא בכעס, ואתה רוצה, אתה הרי לא עושה כלום מבחינתך, אלא זה שמולך עושה לך. ואז כשמתיישבים ומדברים, פתאום ההבנה היא של למה בכלל את מצפה לזה, או למה אתה מצפה, איפה זה סוכם? באיזה מקום? מי אחראי ל-well-being שלי? הוא? מי אחראי על חיי המין שלי? הוא? היא? או אני? זה לא אנחנו? רק אנחנו. אתה מדבר על זוג, כאילו? לא, כל אחד לעצמו. כל אחד לעצמו, בתקווה שזה יהיה האחריות של ה-well-being, אם ניקח שמיניות היא חלק מ-well-being, והמון דברים נכנסים, ה-well-being באחריות מי? תמיד לנצח האחריות של ה-well-being תהיה האצבע היחידה שאפשר להשתמש בה, זאת. פה. כלפי עצמי. לגמרי. ואז כשאולי... אני אעשה תרגום למי שנוהל לי עכשיו ולא רואה. לא צריך לתרגם אותי, מבינים. ואז כשאנחנו באמת בשיח הזה אחד מול השני, מגיעה ההבנה שזה משהו שלא דובר עליו בהתחלה. שוב, כי היינו דבוקים, רצינו להיות דבוקים. אבל בשביל לעשות מסע טוב, זוגי, טוב, משמעותי, כזה שאפשר באמת להיות שמח בחלקך בו, אתה חייב להיות לגמרי. 9,000%, אתה עם הסנטר שלך, עם החיים שלך, עם העולם שלך, עם הרצונות שלך, חלומות שלך, ואז 100% ו100% יכולים לצעוד ביחד. אין חצי שני. החלום, הסיפור, מצאתי את החצי השני שלי, חבר'ה, לכו ללמוד שברים, ושם זה ייגמר. אין דבר, כאילו, זה... עבדו עלינו אז? עבדו עלינו. בשיר לכל אחד, נראה לי הוא דפק פה. ביג טיים, אחלה שיר חתונה, אבל לא רלוונטי. אחלה שיר חתונה, למי שלא מכיר, היחידה שמשלימה אותי כזה, כן. אז אני לא רוצה שאף אחד ישלים אף אחד, אני רוצה שאדם יהיה שלם, בכל שלב בחייו, הכי שלם שהוא יכול. אבל בטח לא לתלות את שלמותו, אושרו, בריאותו, הנפשית, הפיזית וכולי, במי שהוא בחר לצעוד איתו במסע. זה משהו אחר. זו תפיסה שונה באמת. אבל בסופו של דבר, אם הוא יצא איתו למסע, אז הוא לא מצפה שהצד השני יגרום לו אושר, והוא יגרום לצד השני אושר, וזה בעצם משהו הדדי, והאושר מפרה אחד את השני? אתה צודק, הבעיה היא שאנחנו הרבה פעמים לא יודעים בעצמנו מה גורם לנו אושר.
עזוב אושר, בסדר, אושר זה כבר הלכת רחוק. בוא נדבר על אני המינימום. אופטימי. בסדר, כן, אתה גם הגעת היום אופטימי. אנחנו מדברים על צרכים, בסדר, בסיסיים. הרבה פעמים בני זוג בכלל לא יודעים, לא יודעים מה הם צריכים. כל אחד לעצמו, כן? רגע, אני לא מדברת אם השני יודע מה הראשון רוצה, כן? אנחנו לא כל כך יודעים מה אנחנו צריכים. אנחנו יודעים שלא טוב לנו, לא נעים לנו, רבים על שטויות, שזה לא, כאילו, וזה באמת כביכול שטויות, אבל זה ריב שהוא בעצם, זה קצה הקרחון, כשמתחת בעצם יש דברים אחרים. רבים על כלים, רבים על לא יודעת מה, על למה, כל השאלות למה לא עשית, למה לא עשית, למה, וזה יושב על, את לא רואה אותי, אתה לא מכבד אותי, אני בודד, אני עצובה. אתה ישן לידי ואני לבד, או את ישנה לידי, זה לא משנה, זה שני המינים. וזה לא באמת כלים, וזה לא באמת, לא יודעת, שטויות, בסדר? זה העומק. ולעומק אנחנו עצמנו לא מגיעים, כי קודם כל מאוד קשה. זה שטח המת, מה שנקרא, כאילו כמו בעקיפה, כשאתה יוצא לעקיפה, זה את השטח המסוכן שאפשר לעשות תאונה. כן, זה שטח שאתה לא רואה, כי... dead zone. בדיוק. שאתה לא רואה ואתה לא יודע, התסכול עוד יותר גדול, כי אתה גם לא טוב לך, גם הצרכים שלך לא מגיעים לידי סיפוק, וגם אתה לא מבין מה קורה, אבל יש לידך מישהו שהוא מעצבן, והוא באמת נושם, כמו שאמרת, חזק מדי. חזק מדי. אז בסדר, אז אני אשים אותו. עוד פעם, לא בקטע רע, זה לא מודע. זוגיות היא המראה הכי ברורה, הכי חדה, הכי מפחידה, יותר מהמראות בקסטרו, של מי אני ומה אני. כי הוא רואה לי ואני רואה לו, ואנחנו משליכים את זה אחד על השנייה. וזה קשוח. יכול להיות שבזמן ההתאהבות, ואני הולך לתפר הזה, כי זה גם הנושא של הפרק שלנו, אנחנו סוג של שיחקנו בהצגה של עצמנו, וכשההתאהבות הסתיימה, אנחנו יכולים להיות מי שאנחנו באמת, ופתאום אולי זה לא מתאים לנו נכון. או לבן הזוג. נכון, ואולי זה מה שאתה אומר, שלא עם זה התחתנתי, לא, הוא ישתנה, הוא השתנה, או השתנתה. נכון, יכול להיות שזה זה, כי זה קצת הוואנאבי, כזה, אנחנו קצת נמצאים באיזה פנטזיה, בוולט דיסני, במה שאנחנו רוצים לראות בבן הזוג שלנו. דרך אגב, רואים את זה, מאוד קל להסביר את זה במיניות. אנחנו מכירות מהפרקטיקה לא מעט זוגות, בעיקר גברים מספרים שבתקופת טרום הנישואים, כשהם היו חברים, היא הייתה פעם פתל. היא רצתה מין כל הזמן, והמין היה נפלא, והיה נהדר, והיה בייבי דול, והיה, הכל היה. ואיפה זה? איפה זה? אז בבוידם. זה בדיוק היה שם, התאפסן. זה היה בוואנאבי, במיצג המופלא, אבל זה שהיא לא... עשתה, היא רוצה להיות כזו. אבל זה לא הוגן. זה לא מרמה, היא לא... אם זה מצד... זה לא מרמה, כי זה לא נעשה בזדון ובמחשבה תחילה. אבל כשאתה עושה בירור עם אותה אישה, אתה מבין היא לא הייתה שם מינית באמת. לא היא לא בהכרח. מכירה את עצמה מינית כל כך, היא עוד בדרך להיכרות בכלל, אבל היא ידעה איך זה נראה, ומה עושים, ומה מצופה, ומה הציפייה החברתית למישהי שהיא וואו. אז כן, אז היא רצתה להיות כזו, והיא חשבה שתוך כדי זה גם יקרה לה, ואחר כך פתאום מגיעים, ויש ממה ושיממון, כי כבר הוא פה, ויש ילדים, ויש צרות, וזה לא מיניות באמת שהיא רוצה שם. כי היא עוד לא שם, היא בכלל עוד לא מכירה את המיניות שלה עד הסוף. גם אנחנו קצת, יש איזה פרדוקס כזה. גברים צריכים מיניות בשביל לייצר אינטימיות רגשית, ונשים צריכות אינטימיות רגשית כדי לייצר להגיע מיניות. למיניות, מהמם. או לעוררות, או למיניות. כמובן, זה בהכללה, כן? כן. עכשיו, אני ככה דווקא קצת מתווכחת איתך, כי פנינה, אני חושבת שיש, כאילו, יש נשים שהן מאוד, שהן כן מיניות לפני, אבל אנחנו משתנים. הצרכים משתנים. כשיש תינוקות, גם ביולוגית, הורמונלית, עוד פעם, אנחנו משתנים. והרבה פעמים רואים את זה יותר אצל האישה, זה נכון, כי אין מה לעשות, עוד פעם, אין משהו מכבה יותר מתינוק, כאילו, מיניות. וגם לפעמים זוגיות. ולוקח זמן להתאושש ולחזור לעצמנו, ולפעמים אתה כאילו, יותר נכון, את כבר חזרת לעצמך, אבל הבן זוג שלך כבר לא שם. או שהוא כבר התייאש, או שכבר יש שם כל כך הרבה מרמור ותסכול,
שכבר לא נשאר עם מי בעצם לפתוח אפילו את החוזה. אין בינינו ויכוח, אין פה כן, שאלה. כן, לא, אני פשוט לא, אני אמרתי על אסביר למה אין בינינו ויכוח. אני פשוט הגבתי לשאלה לגבי ההצגה שלה כן, לפני. נכון, נכון. אז אני אומרת, זאת דוגמה מאוד פשוטה וברורה להצגה שנעשית נכון, לפני, נכון, והיא לא האדם באמת. נכון. את האדם פוגשים הרבה פעמים אחר כך. אז בואו נעבור לאחר כך. אוקיי. אוקיי. הדלק של ההתאהבות הסתיים. הדלק של ההתאהבות, אגב, זו תקופה שזה פסיבי, זאת אומרת, זה פשוט קורה לי, נכון? נכון, ועכשיו אנחנו עוברים לאהבה, שזה פועל, זאת עבודה. נכון. אה, זה תחזוקה. זאת תחזוקה וזאת עבודה. איך מלמדים זוג שהיה רגיל לאותם ריגושים, להתחיל לעבוד בלאהוב? אנחנו לא מלמדות, לא יודעת, לאהוב. אז יאללה, שירות חדש. האמת לא רע, אולי, אנחנו, לפודקאסט הבא, כן. אני חושבת שבתור התחלה אנחנו מלמדות או מזמינות אנשים להכיר את עצמם. נשמע מוזר, נכון? ייעוץ זוגי? מה זה קשור אמורים לזוגיות, כאילו כן. לתקשר, הרבה באמת מגיעים כדי לתקשר, עם עוד לריב. בסדר, גם את זה אנחנו עושים, אני חלילה לא מזלזלת, זה מאוד חשוב. זה חלק מהעניין, אבל אני חושבת שאנחנו בעיקר עוזרות לאנשים לפגוש את עצמם. אנשים מגיעים עם ניכור לבן הזוג, אבל הניכור לבן הזוג הוא מגיע מתוך ניכור פנימי, עצמי. אנשים לא יודעים מה הם רוצים, מה הם צריכים, מי הם, מה הם. וזה רק יוצא עליו. וזה יוצא עליו, כי אנחנו משליכים, כי זה מה שאנחנו עושים. אז קודם כל, מה אתה ומה אתה רוצה? ולא מה הוא מהווה עבורך כפונקציה. כן, אנחנו כבר לא שם. וואו, זאת נקודת מבט אחרת לגמרי, מה שהאדם הרגיל חושב. למה מה האדם הרגיל הוא חושב שהיה לנו את ההתאהבות, את הדלק, את ההורמונים האלה, זה קבע, ועכשיו אנחנו צריכים לעשות דברים בפועל, ואנחנו לא עושים מתוך עצלות, מתוך ידיעה, מתוך שגרה. יש אסכולה כזאת, כן. לא, אבל יש גם מנגנונים של התקדמות ושל תנועה ושל דינמיות שהם הכרחיים בחיים בכלל, ובטח בחיי זוג. זאת אומרת, יש שלבים, קורים דברים, יש אבולוציה. אז אם התחלנו עם ההתאהבות ועם השגעת, ואחר כך התמסדנו, ואנחנו, אוקיי, אז התמסדנו זה כבר משהו שאנחנו בתזוזה, בעשייה, בחשיבה, בהתארגנות. ואז אנחנו במקביל מפתחים קריירות, עושים דברים, כל אחד זז לאן, אנחנו כל הזמן בתנועה, כן? עכשיו אנחנו בתנועה ואנחנו ביחד. אנחנו נעים ואנחנו גם מנדנדים את האונייה שלנו כל הזמן. כן. אז אין פה תקיעות. הבעיה קורית כשאנחנו, לא קורה כלום. מההתאהבות הגענו אני עובד מ8-5, את עובדת מ8-2, שישי אצל אמא שלי, שישי אצל אמא שלך, איזה כיף, בוא נתאבד. זה תקיעות. התשובה לשאלה האמיתית שלך זה להיות כל הזמן בתנועה, בהתקדמות, וזה לא זוגי. אני לא יכולה לחייב את בן הזוג שלי להיות כזה. אני יכולה רק לדאוג לזה שאני אהיה כזו, הוא יכול להצטרף אליי או לא. אם הוא לא מצטרף אליי, יש פה בעיה. אבל איפה היא לומדת, או הוא לומד? אף אחד לא מלמד את זה. אז קודם כל יש את משפוחה, נשאיר מספר טלפון, 052. תראה, אני חושבת שחלק ממה שפנינה אומרת, ואני חושבת שזה מדויק להפליא, שיש גם את העניין של הוא חייב לי, היא חייבת לי, נכון? אמרת קודם, מה, אבל זה לא בסדר שאני מצפה מבן הזוג שלי או בת הזוג שלי שידאגו לאושר שלי? לא. בטח אם אני מרגיש שאני דואג לאושר שלה. סבבה שאתה, יופי, זה אחלה שאתה דואג. אל תספר לך, זה סיפור, אתה מספר לעצמך סיפור. אתה אולי נותן לה רגע קסום, רגע, כן? רגע. רגעים. החיים שלנו זה אסופה של רגעים. מקסימום, רגעים. ואנחנו משתדלים שיהיו קצת גם רגעים יפים, טובים, ששווה לזכור. אז אם אנחנו מדברים על אז אתה לא נותן לה אושר. אף אחד לא נותן למישהו אושר. אם אתה לא מחליט שאתה חי את החיים שלך מתוך מקום של משמעות, מישהו אחר ייתן לך משמעות? בוודאי שלא. אבל איזה אושר יכול להיות בלי משמעות? המשמעות היא כל אחד צריך לדאוג לעצמו למשמעות, זה אין ספק בכלל. ואם אנחנו מדברים על בורות, אז בהקשר הזה, אחד הבורות המרכזיים זה באמת, הוא חייב לי, או היא חייבת לי. למה? כי ביום ככה וככה, וזה גם דוגמה מצוינת למיניות. אם אני אחראי למיניות שלי, אז אני רוצה חיי מין, אוקיי, הבן זוג, בת זוג שלי לא רוצה חיי מין. אני יכול לכפות עליה? לא. אני יכולה לכפות עליו? לא. הוא אמור לספק לי את זה? לא, אבל זה נשמע כמו אי התאמה.
נכון? בסופו של דבר, נכון, אם אחד מה מה רוצה... זה נכון. נשמע מאוד. אחרת זה סבבה. העניין, אנחנו מדברים פה על העניין של חייב לי, חייבת לי. אז כאילו, אם יש משהו מזוקק, טהור, שכאילו יחסי מין, אתה חייב שניים. אתה לא עושה יחסי מין עם עצמך. אתה עושה עם עצמך מין, אתה לא עושה יחסים. כן, אבל זה באמת קצת נושא מאוד מורכב בזוגיות, כי בעצם הדבר היחידי שמבחין בין זוגיות לכל קשר אחר, זה המיניות. אלא אם כן יש משהו אחר. בסדר, אנחנו מדברים על זוגיות כן. מונוגמית, אוקיי? בעצם אני שם את המיניות שלי, כביכול, בתוך הסל של בן הזוג שלי. ואם הוא לא מספק את הסחורה, אז אני בעצם נמצא במקום שאני... ועדיין אין לי שום נטול. זכות לדרוש לא, שום לדרוש דבר חס מאף וחלילה. אחד אנחנו אחר. לא מדברים על דרישה, לא, לא, אנחנו לא, מדברים חס וחלילה. על כאילו כן. כאילו למצוא את המקום שאפשר נכון, להסתדר ביחד, או להבין נכון. שאי אפשר להסתדר ביחד. נכון, וגם זאת גם תשובה שלפעמים צריך להגיע אליה. אני לא רוצה פה לגרום זה כמו היועץ זוגי בצומת מילר, שהוא שכן. ניסה לשכנע אותם, אתם לא מתאימים. אתם לא מתאימים, מתי תבינו, כן. אז נכון. אני לא רוצה להישמע כזה, אבל זה נשמע שאם אחד כל הזמן רוצה, ואחת כל הזמן רוצה, וזה לא נכון. משהו שאפשר לגשר עליו, נכון. זה חוסר אדמה. ואולי לא שאלת אף פעם, אולי את לא רוצה מין איתי, ואת כן רוצה מין בכלל. אולי את המין שאנחנו עושים את לא רוצה יותר. אין אולי. בעיה, אז ברור. כן? אז אוקיי. ברור. קודם כל כן. לברר מה זה אז מיניות. יש פה המון, צריך להיות שיח. יכול להיות שאתה חושב רק על עצמך כשזה קורה. נכון. אלף ואחד אלף ואחד דברים, וריאציות. נכון, נכון. זה לא נכון. אי-התאמה זה קפיצה מהירה מדי. יש הרבה בדיקות שאפשר לעשות בדרך. אבל, אז כן יצאתי היועץ מצומת מילר, סבבה. בסוף אתה בסדר. כאילו. אבל באמת הנחת המוצא היא, ואנחנו עובדות רק בגישה של מובחנות. אדם לעצמו, זוגיות, דבר נפלא. פלוס נהדר. אבל זוגיות היא לא מענה לשום דבר שאתה רוצה. אבל כאן בדיוק זה החלום ושברו. כי אני חושבת שבפנטזיה, אנחנו מדמיינים שהשני יגיע והוא ישלים אותי, והוא יענה על כל מאוויי, וצרכיי, וכאביי, והוא... כי החברה המציאה כן, דרכים איזה- בעצם לתקוע אותנו, נכון. להיות מתוסכלים, נכון, צריך להגיד את האמת. הדתות, לא, החברה. אבל צריך להגיד את האמת. בוא, דיסני, נכון, הוליווד, הכל. זה מה שאנחנו ראינו זה מגיל החברה. צעיר. נכון. וגם בדת, מה רוצים שנעשה? מה מצפים מאיתנו? זה כבר נושא אחר שאני לא כן, יודע זה אם נושא סבוך, אבל- אבל נכון, זה נכון, הציפייה מה היא זאת אומרת? שבעצם... בדת מצפים מאיתנו, מה אתה אמור לעשות? בכתובה, מה כתוב לה? מה אתה צריך לתת? עונתה, בין עונתה. היתר, בין עונתה לא היתר. יגרע. אוקיי, אז הדת זה פונקציה מאוד מאוד מרכזית בתפיסה חברתית. התפיסה החברתית אומרת שבזוגיות אתה צריך לספק שירותים עבור הצד השני. ואני באה ואומרת, לא, אני לא מספקת שירותים. אולי זה לא למנוע ממנה, אם נכון. אנחנו כבר אבל זה נכנסים לא לשם. לספק שירותים. אפשר לפרש את זה לכאן ולכאן, נכון. אבל כאילו זה כאילו סוג של לא למנוע ממנה, ובצדק, כאילו, כי אי אפשר למנוע מאישה כמו שאי אפשר. מהמם. אבל אני חושבת, אם אני חוזרת שנייה, אני עושה קצת אחורה, אני יוצאת רגע מסיפור הדת, כי זה באמת, אנחנו ניכנס למשהו שאנחנו לא נצליח לצאת ממנו. בסוף יהיו פה הפגנות מחוץ כן, בסוף באמת אנחנו לאולפן. נעשה עליי. פה בלגן. אני חושבת שבאמת אחד אנחנו כבר בבור מספר 40 נראה לי, אבל אחד מהבורות, זה שבאמת יש ציפייה שבן הזוג יענה על כל הצרכים שלי. אגב, הדביקי שבהתחלה עושים הכל ביחד, והכל, הכל, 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 וגם כשהוא לא ממש רוצה לשמוע את כל הסיפורים שלך, מהרכילויות של החברות שלך, או כשאת לא באמת רוצה לשמוע את כל מה שקורה לו עם הבוס בעבודה, או לא משנה, סליחה אם אני נשמעת כאילו, לא משנה, זה לא משנה הסיפורים, כן? בהתחלה שומעים, וזה אפילו מעניין, ובשקיקה, ובאיזשהו שלב זה לא כזה מעניין. עכשיו, הרבה פעמים זוגות מגיעים במצב, לא רק על זה, כאילו שפעם עשינו משהו, שהיום אני כבר לא רוצה לעשות, כי אז היה לי נחמד, ומאוד רציתי, כי הייתי מאוד מאוהב, ועכשיו כבר לא כל כך נוח לי, כי יש עוד איקס דברים לעשות, אבל בני הזוג לא עוצרים רגע לראות אם זה מתאים לשני. כאילו, זה מתאים לו, אני רוצה שיקשיבו לי. אבל זה הבור, כי זה התאים לו בעבר. אני נכון. יכול לספר סיפור על עצמי, כאילו, בוודאי, סוג לך של על זה. דוגמה. אם לא פה, אז איפה? איפה? יש דברים שלמשל, לשמוע סיפורים שלא מעניינים אותי. על הכיפק. שאני הבנתי שבתחילת קשר, אני מסוגל להכיל, לשמוע, ואחר כך לא. אני גם מצופה. אולי מצופה, ואז החלטתי, אני אשמח לשמוע אם זה נכון או לא,
לא לשמוע, אלא בהתחלה להגיד, לא, את יודעת מה, אני מעדיף לשמוע דברים עלייך, שקשורים אלייך, ולא לשתי חברות עכשיו שלו, זה כבר מההתחלה. מהמם, שם את כבר הגבול. מההתחלה. מהמם, שם את הגבול, כדי על הכיפק. כדי שלא אחר כך יגידו לי, רגע, אבל למה בהתחלה זה? מצוין. שם את הגבול, ברור, אסרטיבי, שבעצם מהווה סוג של תיחום לגזרה, אוקיי? אני תוחם את הגזרה, אני אומר, זה כן, זה לא. עכשיו, מה היא עשתה אם זה לא עשתה? זה כבר שלה. וזה באמת שלה. אתה אמרת, זה לא מתאים לי. עכשיו, הרבה פעמים בני זוג לא עושים את זה, או שהם מין, מה שנקרא, זורמים. אתה מכיר את הזורמים? כן, לזרום? כן, אז כן. זורמים, אז הם זורמים. ואז באיזשהו שלב, החיים קשים, ואתה לא יכול לזרום. אז אתה גם לא רוצה לזרום יותר. ואז בעצם מגיעים למצב של מיאוס ותסכול ואפיסת כוחות. יש פה עוד נקודה, אבל שצריך לקחת אותה בחשבון. כשאנחנו נפגשים, מתאהבים, אנחנו מדברים, תזכרו, ימים ולילות אנחנו מדברים. כן. למה? שיחות כל של אחד שעות. מביא חפירות. ארגזים. וכל ארגז או כל מזוודה שנפתחת זה מסקרן וזה מעניין, ואנחנו צמאים ואנחנו באמת רוצים לשמוע. מה קורה אחר כך? אין כמעט ארגזים מפעם. כי הם נפתחו, כי הכל הם ידועים. נפתח. זאת אומרת, נכון. בזבזנו את כל החומר הטוב. כן. מה קורה? אז אין חומר טוב, יש Good חומר stuff. משעמם. מה החומר המשעמם? למה הסמים אמרה נגמרו? לי, עשתה לי, אמא שלך עשתה, אני, הבוס אמר, אני, לא מעניין. קיצר, לא מעניין, אבל רגילים להרבה מלל. צריך להחליף מילים. מילים להחלפה, עושות רוח. זה כאילו, כי לימדו אותנו שתקשורת זה אינטימיות, נכון? אבל כדאי לשקף, ובזה אנחנו נסיים את החלק הזה, ואנחנו נעבור אוקיי. לאיזשהו נושא הבא, בתוך הנושא, כדאי לשקף בהתחלה, ובעצם כאילו לדבר על זה, שאנחנו נמצאים עכשיו בשלב שאנחנו זה, אבל לא, אף לא? אחד לא זה רוצה, לא אף אחד יעזור. לא רוצה להיות במערכת יחסים עם מחקר, או עם ספר מהאקדמיה. לא, מה פתאום? פשוט זה גם לא לזרום יעזור. פשוט זה להיות, גם לא יעזור. וכשאחר כך נגמר לך, ודורשים ממך, אז היה פעם, אז אתה אומר, היה פעם, ועכשיו אין. זה מה אבל שזה. זה, עוד פעם, זה המקום ששם הרבה פעמים אנחנו נופלים במעבר, של להבין כל אחד לעצמו, מה הוא צריך, מה נכון לו. אוקיי, זה שונה, אבל פה מה אני צריך? לא מה היה לפני שנה או לפני 10. מה עכשיו אני צריך? אז אוקיי, אז אני רוצה שמישהו יקשיב לי, ובן הזוג שלי הוא לא בדיוק קשוב, בסדר? כי לא משנה מה הסיבה. אז או שאני יכול לעשות אאוטסורסינג, שזה ממש לא מילה גסה, שזה בין אם זה ללכת לטיפול, בין אם זה למצוא חברה שאפשר לדבר איתו, איתה, בין אם זה כי הוא לא, עוד פעם, חוץ ממיניות, שאמרנו שזה נושא באמת בעייתי, אבל יש המון דברים שאנחנו מצפים בין הזוג שלנו. מיניות זה נושא נפלא, הוא לא בעייתי. יופי. האוטסורסינג, במובן, האוטסורסינג הוא בעייתי. האוטסורסינג זה הוא לא גם משהו איתה, בעייתי. זה כבר אנחנו אם זה נכנסים בחוזה, לזה. בחוזה הלא כתוב או הכתוב, הכל בסדר. הכל בסדר. מבורך. נכון. אבל מלבד זה, בסדר? הוא לא צריך לענות על הכל. ממש לא. הוא ממש לא חייב. ויותר מזה, אוקיי, זה מה שאני צריכה, או זה מה שאני צריך, הסל הזה, אוקיי, זה מתאים לך הסל הזה? מה מתוך הסל הזה אתה רוצה לקחת, מה אתה לא רוצה לקחת? בוא נדבר על זה. זה לא מדובר. עכשיו, זה לא מדובר לא כי אנחנו לא בסדר, כי לא לימדו אותנו. לא לימדו אותנו לדבר צרכים, לא לימדו אותנו לדבר רגשות. הרבה פעמים אנחנו שואלים אנשים מה אתה מרגיש. אז לפעמים זה כאילו כועס, עצוב, שמח. זהו. כן, הכנתי טבלת רגשות. יש קצת יותר. שיש בה המון קוביות. כל פעם שמישהו מקבל ממני מתנה, טבלת רגשות, ככה לרענן את האופציות, הלם, מהכמות, כאילו. ואז הוא אומר, וואי, כן, נכון, גם זה. אוי, אני מכיר. אבל כן, אנחנו לא מתורגלים. אני רוצה לעבור, ברשותך, לך על זה. לשלב הבא ומה שקורה שם, וזה קורה הרבה פעמים, אי אפשר לעשות פרק כזה בלי לדבר על מאבקי כוח, שבאים לידי ביטוי במריבות, ואני רוצה להבין מה אנחנו מנסים להשיג, כשאנחנו מנסים לשנות את הבן זוג בחזרה, אולי זה חלק מהמאבק, זה חלק מהמריבות. קודם כל, יש דבר כזה שהוא לא מגונה בכלל, שנקרא אגו. כלומר, אנחנו הרבה פעמים רוצים לנצח, כי אנחנו רוצים לנצח. וזה בסדר. כלומר, אנחנו לא יכולים, זה גם חלק מהעניין. כשאתה מכיר מי אתה ומה אתה, אבל זה בדיוק אתה העניין לא של נבהל. תפיסה אנכית ואופקית. נכון. כשאתה מסתכל על העולם בצורה אדלריאנית, נכון. אתה לא רוצה לנצח. נכון. אתה מבין שאין ניצחונות, שיש מישור ענק שאתה מתנועע במישור הזה. אין למעלה למטה, נכון. אין טוב, אין רע. אז כל הסיפור הזה בכלל של מאבק, מאבק בא להכניע. עצם המילה מאבק, אני באה להכניע מישהו אחר.
השאלה אם זה משהו שאתה רוצה לעשות עם בן הזוג שלך. כלומר, להכניע אותו. האם זה עושה לי טוב שבן הזוג שלי מושפל, כנוע, פגוע, ועוד על ידי? כלומר, זאת שאלה גדולה שהרבה ענקית. צריכים לשאול את עצמם. נכון. לחלוטין. והמון מגיעים אלינו מהמקום הזה. אחרי שהם לא שאלו. אחרי שהם לא שאלו, ואחרי שהם נתנו המון זמן לדברים לקרות. כלומר, הם מגיעים מתוך מקום של תבוסתנות, אבל שוב... גם היעדר כבוד בעיקר. והיעדר כבוד. לא מכבדים את עצמם. לא מכבדים את עצמם. זה אדם שמולם. אם מדברים עליך ככה, תקום ותלך. תגיד, זה אני לא מוכן לקבל, ואל תקבל. אבל אנשים אומרים, אני לא מוכן לקבל, ונשארים. ואז הם מתחילים, מה שקראתם, זה מאבקי כוח, ובמילים... ואז אני אחזיר. ואז אני אחזיר. כי אני לא הלכתי, אז אני אחזיר. יפה. אז אתה עושה לי, אז אני אעשה לך. ואז גם משתמשים בילדים, שזה בכלל קסם. זה כבר זה נהדר. כאילו, אחלה דרך, אגב, כי מה לעשות, הם שם והם אחלה, הם קהל שבוי, כן? אז אפשר להשתמש בהם כדי בעצם לסדר עניינים שקרו בכלל בזוגיות שלנו. אבל זה כבר נושא אחר של הדרכת הורים, אוקיי? אבל זה קורה. עכשיו, איך יוצאים מזה בעצם? אולי זה מה שאתה שואל, לא? כן, כי בסופו של דבר, ברור שהאידיאל היה להגיע אליכם כשזה מתחיל לחרוק, ואגב, יש זוגות כאלה. יש באמת? זוגות... כמה אחוזים? מעניין. נמוך יחסית. מאוד, כאילו, יחסית נמוך, כי באמת, לרוב מגיעים במשבר אקוטי. אבל המשבר הזה, פנינה, כשהם מגיעים ואומרים, אין לי כוח, אין לי אהבה, אני כבר לא מרגיש כלום, אפשר לשחזר את זה? אפשר על ידי... אנחנו לא משחזרים, אין לי התמחות בשחזור. סליחה על הניסוח. לא משחזרת, אבל אפשר לבנות משהו. לייצר אבל אהבה יש מאין, בסופו של דבר? תראה, אהבה זו מילה מאוד מאוד מופשטת, האם... וגם היא הוליוודית, בוא. כן. מה זה אהבה? ומה זה אהבה, ואיך אנחנו מתייחסים לאהבה, ואיך אנחנו יודעים שהיא התעוררה, ואיך אנחנו יודעים שהיא מתה, וזה מין שאלות מאוד אמורפיות. אני לא יודעת להתמודד איתן. אני יודעת להתמודד עם זה של אני רוצה את האיש הזה או את האישה הזאת איתי במסע, או לא רוצה. אני מכבדת אותו, מעריכה אותו, מוכנה לראות בו רע, עמית, מישהו שאני אעשה עבורו, איתו, מישהו שאני מוכנה להיות איתו בערבות הדדית לשעות קושי ומשבר. זאת אומרת, האהבה היא באמת, זה טריקי, אני לא יודעת להתייחס לזה. אבל אפשר לקחת יחסים מאוד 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 מקולקלים, ולבנות אותם אחרת. כן, אפשר. בתנאי שיש שם רגש. ברגע שיש אפתיה, כלומר, ההפך מאהבה הוא לא שנאה. כלומר, בדרך כלל שאני שואלת את זה בקליניקה, אומרים לי, הרוב כבר די יודעים, אני חושבת, או שפשוט הלקוחות שלנו, אין מה לעשות, הם אינטליגנטים, אבל הרוב יודעים. אבל באמת ההפך מאהבה הוא לא שנאה, הוא אפתיה. כלומר, אם אני רואה זוג שמגיע, שיש איזושהי אפתיה שאמרת, נגמר, כלומר, אין שם רגש בכלל, גם לא כעס, גם לא, לפעמים אפילו שנאה יוקדת, היא עדיפה מאשר אפתיה. כי אפתיה מבחינתי זה קו רציף, באמת. שכבר אי אפשר לחזור ממנו? או הרבה יותר קשה? שהרבה יותר קשה. כן. שהרבה יותר קשה, ולרוב גם, אני לא חושבת שהם באים כדי לחזור ממנו, הם הרבה פעמים באים כדי לקפל את הגושפנקה, את החותמת, שזה נגמר. שהם ניסו הכל לפני שזה נגמר. כן. בואו ניגע בנקודה כואבת נוספת, שעמום. השגרה. בחוץ העולם נראה אין ספור, בטח היום שיש רשתות חברתיות וכולם רואים את כולם, זה נראה שיש אין ספור ריגושים, פיתויים. איך אפשר לחזור וללמד אותם, להמשיך, לחזור, למצוא עניין במוכר, בידוע, בזה שאנחנו כבר פתחנו את כל הארגזים לראות את הסדרה מקום שמח של נועה קולר. קודש הקודשים בשביל להבין. באמת, מקום שמח, נועה קולר. מקום שמח, המלצה חמה, רם נהרי, היא כתבה, הוא ביים, היא גם משחקת. ושחקנית מטולטלת, צריך להגיד זה. נכון, כבוד למגזר. כבוד למגזר. שחקנית מדהימה, אישה מדהימה. ואני חושבת שבאמת, אחד הדברים שרואים שם, זה רואים איך זוג עם ילדים, כבר שעשה דרך, כבר עברת 7 שנים, כנראה כבר בשנה, לקראת העשירית, ואיך הדברים נהיים משעממים ומתסכלים, איך מסירים לגמרי חציצה, איך הוא נכנס, סליחה על הביטוי, ככה זה גם נאמר בסדרה, לחרבן בזמן שהיא מתקלחת באותם שירותים, והיא שואלת אותו, נראה לך שאתה מחרבן כשאני מתקלחת? והוא אומר, אני מה רוצה שאני אעשה? זאת אומרת, לשם זה מגיע, וזה מפחיד. אתה מסתכל על זה רגע מהצד, זה מפחיד. ואני לא אספר לכם מה קורה בסדרה, אבל בסדרה... בלי ספוילרים, כן. ספוילרים, אבל היא משתעממת.
או חושבת שהעולם גדול וקסום מחוץ לקשר שלה. ואני חושבת שהתשובה היא, ואני מאוד אוהבת את התשובה ומאוד עובדת איתה, יש דברים צריכות להיות לנו פנטזיות, המון פנטזיות, לא רק מיניות. ואנחנו צריכים לשמר את הפנטזיות שלנו. בתוך הקשר? פנטזיות בוודאי. או איך? בראש. בראש. כן. אתה מפנטז בתוך הראש שלך. רק ביני לבין עצמי? אני לא משתף, זה לא משהו אתה יכול לשתף, אתה מדבר על פנטזיות מיניות כנראה. לא, על הכל. אפשר לשתף, אתה יכול, אבל אתה גם יכול לא. אתה לא אין חובה. השיתוף הזה, יש איזו אסכולה שאני באמת לא מבינה מאיפה היא באה, של מספרים אחד לשני הכל. למה? למה? מיותר לחלוטין. לא, כן? אסור לבן אדם שיהיו לו סודות עם עצמו? כן. אסור, לילד צריך ללמד אותו שמותר לך, שיהיו לך סודות שלך, הם רק שלך. וכשיש לך מוח ויש לך פנטזיה ויש לך דברים שהם רק שלך, והם לא חלק מתוך הזוגיות, הם שלך. אז גם השני לא מובן מאליו. אז גם העולם הרבה פחות משעמם. נכון. יש לי שאלה שהיא קצת פרובוקטיבית. יאללה. כי עד עכשיו היינו פשוט נורא, היינו ממש מהוגנים, וכן. לחלוטין. לגמרי. יש מקרים שאת מוצאת את עצמך, כשאני נזכר בה, אני צוחק, כשאת מוצאת את עצמך כמו עופר מצומת מילר, היועץ הזה. זה לא מתאים ואתם אין לכם מה לעשות ביחד? זוג שבאמת לא נועדו להיות ביחד, התחתנו מהסיבות הלא נכונות, אתם פשוט כאילו נותנים להם את הגושפנקה? אתן מהצד שלכם? אני עוזרת להם להבין לבד. אני אלופת המגרשים. כן. האמת הגיוני, אני אלופת המגרשים. לא, יש לנו הספק יפה. ואני לא מתביישת, אני מאוד גאה בזה. אני חושבת ואני אומרת מלכתחילה לזוגות, שאתם מתחילים תהליך איתי, אני אומרת את מה שאני רואה ואת מה שאני חושבת, כי אנחנו ביחד פה בעניין הזה, ואם אני רואה שזה פשוט מבוי סתום, שזו דרך נהדרת להמלל זה את זה, שזה מה שהם למדו ועושים הרבה זמן, וזה לא מתקדם לשום מקום, וזה לא, אף אחד לא רוצה לקדם את זה, זאת אומרת, הם חיים את זה ככה. והם הרבה פעמים באים אלינו, בשביל לחזק אותם מול השני. כדי לכבס את זה, זה כאילו כמו לכבס כסף, כאילו, כסף שחור. כן. הם באים לחבס את היחסים, כאילו, הם באים אלינו, הם מפקידים אצלנו את כל השכלה שלהם, סליחה על הביטוי. בדיוק הסברתי בסאונה אתמול למישהו מה זה שכלה. יפה, אז הנה, אז אתה בקיא. את כל האיכסה שלהם, אוקיי? וכאילו, אז אנחנו בטיפול זוגי. אז עכשיו אנחנו בסדר. עכשיו אנחנו על הקו, אנחנו עלינו על דרך, אוקיי? יפה. אממה, לא עושים כלום בשביל זה, רק באים, צועקים, שופכים את כל הביבין שלהם אצלנו, ומצפים איתנו לעשות עבודה, כאילו להציל אותם, לתקן אותם. את לא בסדר שאת לא עושה את כל העבודה. לא בסדר, את לא מצדיקה את הכסף. אז וואלה, לא. כאילו, חבל. כאילו, בוא ניפרד כידידים, מה שנקרא. זה לא העניין, לא לשם כך התכנסנו. עכשיו, יש זוגות שרואים שיש כאן כל כך הרבה קלקול, וכל כך הרבה כאב, וכל כך הרבה שכלה, שכאילו, באמת מתחשק להגיד, אני לא אומרת אף פעם, אני כן שואלת, זה המון שאלות, זה פחות אמירות, זה יותר שאלות. כן. ככה אתם רוצים לחיות? ככה אתם רוצים? איזו שאלה חזקה. כן, זו שאלה חזקה ומאוד מאוד מעצבנת הרבה פעמים, כי היא מטריסה. זה החיים שבחרתם לעצמכם? כן. זה מה שאתם רוצים שהילדים שלכם יראו? יש לך בת, אתה רוצה שזאת הזוגיות שהיא תראה? שכך היא תבין שגבר אמור להתייחס לאישה? ולימים היא תתחתן וככה גבר שלה יתייחס אליה? זה מה שאתה מאחל לה? עכשיו, כשמביאים את זה מהצד הזה, זה הרבה פעמים סתירת לחם מצלצלת, וזה כן עושה איזה סדר בקופסה. בקופסה, כן. לגמרי, זה מזיז רהיטים. לא תמיד. גם זה לא תמיד, במובן החיובי. קופסה, לא, נכון. אבל כן, יש כאן, תראה, להגיד, אתם לא מתאימים, מי אני? קטונתי, בסדר? אבל אני כן יכולה להגיד, תשמעו, יש כאן 1, 2, 3, 4, שהוא לא תקין, בוא נראה מה עושים עם זה. עכשיו, יש כאלה שרוצים לעבוד ולתקן, ויש כאלה שרוצים עוד פעם לבוא כדי לסמן וי, ויש כאלה שפה בגלל אשתי, או בגלל בעלי, או לא יודעת מה, כי מהביטוח נותנים להם החזר. לא ברור למה הם הגיעו. אהבתי. כן, ואז אתה אומר, אוקיי, הבנתי. כלומר, אנחנו גם מבינות, ואם אנחנו רואות שלא עובדים, ולא מחויבים לתהליך, אז חבל.
יש לי שאלה שאני לא יודע אם היא תשאיר אותנו אופטימיים או לא, אבל... נראה לי שעד כה אנחנו מה זה פסימיים, כאילו, זהו, לא? אני מנסה להביא, אולי... אתה לאט לאט החיוך שלך יורד, ככל שאנחנו מתקדמות בפודקאסט. יש לי הרבה תקוות לפרק ב'. מה אחוז ההצלחה? וואו, הגדר של מה? הצלחה. בדיוק, יפה. זוג שנשאר ולא סובל. תראה, תלוי מה זה סבל. הלכתי על המינימום, נכון? לא, אז אני אגיד לך משהו. ממש, קודם כל, אתה לא מצפה להרבה. כל פעם, אני רוצה להעלות את האחוזים או משהו. אני אענה לך קצת אקדמית, אבל אני מאוד מאמינה בזה. כל פעם שיש משבר, יש הזדמנות. מה קורה בעצם במשברים? בכל דבר, אגב. נכון. אחד מבני הזוג אומר, אני את התפקיד הזה סיימתי. נגיד, אני הייתי זאת שמטפלת בכל משק הבית, בסדר? יום אחד התעוררה גברת פנינה ואומרת, אני את זה לא עושה יותר. נגמר. מה קורה? הלו, יש חוזה. מה קורה? חתם. חיות מסתובבות בבית, מה קורה? אבל אני את זה לא עושה יותר. ואז נכנסים בעצם לתקופה של קרייסס, יש משבר. אני את זה לא עושה יותר, הוא לא עשה את זה אף פעם, לא מתכוון לעשות את זה עכשיו, אנחנו במשבר. המשבר, לאט לאט אנחנו עובדים על המשבר, בעצם כל אחד מקבל איזשהו תפקיד אחר, אנחנו עושים החלפת תפקידים, עושים איזה שינוי בגזרה, וחיים ככה על איזה 3 שנים. ואז הוא מתעורר בבוקר ואומר, אני לא מסיע יותר בבקרים, נמאס לי מהמרוץ הזה. נכון, דוגמה קטנה, מה? אבל זה משבש את הכל. מי אתה שתגיד מה אתה כן עושה, ולמה לך יש זכות להגיד שזה, מלחמת עולם. ועוד הפעם אנחנו בקרייסיס. עכשיו, זה הסיפור. הסיפור הוא לא לחיות בפלט, אין פלט בעולם. יש, מי שחי בפלט... בבית העלמין. כן, פלט, כן. לא יודעת, איפה יודעת, אולי שם רוחות. אבל אין פלט בזוגיות, וגם בגלל אי אפשר, המדדים האלה של הצלחה הם מאוד מאוד טריקיים. יוצאים מאיתנו בדרך כלל מבינים יותר, טוב להם יותר, הם מכבדים יותר, יש להם שיח יותר טוב, הם לומדים טרמינולוגיה, קצת מילים אחרות. כן, קורים דברים. הדברים קוראים. בטרמינולוגיה, אני נזכר במבטא של מישהו שאומר את זה. כן. כן. אנחנו לא נזכיר. אבל אני חושבת שנורא חשוב להבין, עכשיו, יותר מזה, כשאתה הולך לתהליך, יש מה שנקרא שינוי ממדרגה ראשונה, יש שינוי ממדרגה שנייה. רק בשינוי ממדרגה שנייה זה שינוי באמת ממשי, שיש בו משהו, שבאמת הצלחנו לעשות איזושהי עבודה פנימית, לעזור לבן אדם להכיר את עצמו טוב יותר. זאת אומרת, בן אדם שהוא ברמת מודעות, היכרות עצמית טובה יותר, קבלה עצמית, אפילו אהבה עצמית. ואז אנחנו כבר בכלל יכולים לדבר על דברים, יש דברים שהם מינוריים, הם על השטח, הם בסיסיים, ויש עומק. וזה נורא תלוי כמה תלך, ולא כולם יכולים לעשות שינוי ממדרגה שנייה. לא כולם. לא לכולם יש את היכולת, המסוגלות. גם לא כולם רוצים, גם לא וזה כולם בסדר. רוצים, וזה בסדר. אז האם יש הצלחה? המון הצלחה. האם זה יהיה רק לבלי עד סוף ימי חייהם? לא. ובכל זאת, אני רוצה לצאת פה עם מספר, אני מרגיש כמו זה שאומר, גברת, רק שאלתי מה לשים בפיתה. מה, כמה מתגרשים? כן, לא. מה אחוזי ההצלחה של זוגות שנכנסים, מפורקים, ויוצאים ממשהו שאפשר לעבוד איתו, ואפשר להמשיך איתו? בערך 50%. כן, אני חושבת שזה... ב-50% לא מוכנים לקחת אחריות. נכון, כן, ויש כאלה שבאו באמת במצב, כלומר, יש לזה כל מיני... יצא לי עם כותרת, פנינה. זה מורכב, זה קצת מורכב, כי יש זוגות שמגיעים אלינו, מה שנקרא... כאילו, טוב שנזכרתם. כן. עכשיו באים, כזה. כן. באמת, שכבר לא נשאר מה לאסוף. שהשברים, באמת, הם מפוזרים שם, כאילו, באמת אין שם מה... ידיים של אחד על הגרון של השני. לא ברור מה, כאילו, באמת. ולכן הסיכוי שם להצליח לבנות משהו מתוך השברים האלה, הוא באמת, גם קוסם לא היה מצליח. בלתי אפשרי, וגם לא בהכרח נכון. כן, לא בהכרח כדאי. עכשיו, זה דבר אחד. ודבר שני, אני חושבת, כאילו, אני מסתכלת על הצלחה אצלנו, ואחוזי הצלחה שלנו. מבחינתי, אדם שהגיע... לא, אם יש לך אחוזי הצלחה יותר טובים מה-50 של פנינה, תשוויצי. לא, לדעתי הם אפילו, אני לא יודעת, אנחנו די אותו דבר, אם לא יותר גרועים. אבל, רגע, אבל אני אסביר. אני מנסה פה להכניס עניין קצת בין האחיות. אבל אני אסביר למה זה עדיין תהליך מוצלח. כלומר, מבחינתי זה תהליך ייעוצי מוצלח. כי אדם שמגיע עם... באמת המון חושך, לגבי עצמו, לגבי מה שהוא רוצה, לגבי הזוגיות שלו, הוא יוצא, אני לא אגיד עם אור, בסדר, אבל הוא יוצא עם חלונות. הוא פותח חלונות, סוגר אותם, הוא יודע
קצת לאוורר את הדבר הזה, והוא יכול לבחור. עכשיו, אם מישהו בחר, או מישהי, לא חשוב לצורך העניין, בחרו להפסיק את הזוגיות, לסיים אותה, וזה תהליך מוצלח עבורם, כלומר, זה נכון להם כזוג זאת הצלחה. אז אז זאת הצלחה הצלחה. למרות שלא זה. זאת הצלחה. מבחינתי, כמי שיושבת איתם בחדר, ומביאה אותם מנקודה X לנקודה Y, כלומר, עזרתי להם להגיע מנקודה אחת לשנייה, זו הצלחה. עכשיו, נכון, כאילו בעיתון לאישה זה לא נחשב להצלחה, כן. בסדר? אוקיי, כאילו כזה. כן, אבל, לאישה, כן. כן, פחות. מי שמכיר, קצת זקנים פה וזה. אני חושב שאתן צריכות לעבור קורס במחירות, שיראה לכם איך... אצלנו 100% הצלחה! אבל עוד פעם, תגדיר הצלחה. אצלנו 100% הצלחה. מה זה הצלחה? זה אני כבר, יודע, זה באותיות הקטנות. אני סבבה? יודע. אני רוצה לצאת ככה עם שתי תובנות, אני אקח מכל אחת מכן, לתרגיל בית, למאזין שמרגיש שהניצוץ קבע, ואת יכולה לשתף אותו, פנינה, נתחיל איתך, בפעולה אחת קטנה, אולי אפילו מלאכותית, שהוא יוכל לעשות היום בערב, כדי להתחיל לכתוב את החוזה מחדש בצורה בוגרת יותר. לחזור מעבודה בשעה סבירה, לאכול ארוחת ערב, להיכנס להתקלח, לבדוק שהציפורניים קצוצות, שאין שערות מיותרות בשום מקום בגוף. אני מדבר פונה לגברים, כן? לשים הרבה ריח טוב, ולהיכנס לחדר או למיטה או למקום שיכול לאפשר שיח קרוב עם בן או בת הזוג. למה אני מדברת על... אנחנו שוכחים לעבוד עם חושים. אנחנו רוצים חושניות, ואנחנו לא זוכרים שיש שם חושים בדרך. אנחנו מריחים, אנחנו ממששים, אנחנו מלקקים, אנחנו עושים המון דברים, בלי לשים לב. כשאתה בא עם ריחות העבודה שלך, או הטבק שלך, או לא משנה מה, חוש אחד שלי כבר נעלב. אני אומרת, בואו ננסה להגיע לשיח קרוב, עם אפשרות שכל החושים שלנו יהיו מעורבים באיזושהי מידה, בואו ניכנס עם איזה בקבוק יין טוב, בואו נעשה משהו טיפה אחרת, וזה לא ייקח אותנו ליחסי מין. אני לא מנחה עכשיו איך להגיע לאינטימיות מינית, זה בכלל לא קשור. הפרק של מחר אמרנו. בדיוק, זה הפרק של תמיד, אני קוראת לזה, אבל ברצינות, אם אנחנו רוצים לעשות טיפה אחרת, קצת מודעות עצמית, עם מה אנחנו באים, איך אנחנו באים, מתי יצרנו לאחרונה מרחב אינטימי. שמאפשר שיח אינטימי, שרוצה לקרב. מתי חשבנו על החושים שלנו? מקווה שהיא לא תגיד לו, מה נסגר איתך? מה אתה רוצה? אז רוב הגברים אומרים, מה את נורמלית? ישר היא תגיד, מה עשית? זה כמו פרחים ביום שישי. מה עשית? מה עשית? אבל לא, אני מבטיחה שלא. מקסימום שיגיד שהוא שמע את הפרק ויביא סימוכין, אסמכתה. בבקשה, אנחנו מבקשות... שפנינה אמרה. כן, אזכורים. אביטל. אני אגיד משהו יותר פרקטי. כאילו... לא יותר, אז תסתכלי על מבט כזה. לא אמרתי שזה לא פרקטי מה שאמרת. אני אגיד, אגב, מה שאני אומרת, כאילו, זה תופס גם בהורות, אבל בטח ובטח בזוגיות. דיאטת למה. אוקיי? איך אנחנו אוהבים לשאול שאלות למה? אני הבנתי שזו שאלה נוראית. למה לא הורדת זבל? למה לא נגעת בי בבוקר כשהתחלתי איתך? למה לא, למה? עכשיו, אני לא יודעת, אני אישית, כשאני שומעת למה, לי זה מזכיר ישר את איזושהי מורה מכיתה ג' שאומרת, לא לי, כי אני תכנן, אבל נניח, היא אומרת למה לאיזה ילד שלא עשה שיעורי בית, וישר כאילו הוא מתכווץ, נכון? כי זו הפעולה האוטומטית שאנחנו שומעים למה. כן. אז אנחנו בבית נכנסים וישר מתחילים עם הלמה. בסדר? למה? זה לי הרבה יותר שווה, היה אצלי יין, היה ריח נכון, טוב. מה את מתחילה עם הלמה? אימא'לה, את אמרת מה כן, את אני מייבשת. אומרת מה לא. אני אומרת מה לא. שלילית. דיאטת למה ולעבור ליין. אבל פשוט די, כאילו, שנייה לפני שאתם באים לשאול את הלמה הזה, תתני דוגמה, במקום למה לא הורדת את הזבל, תני לנו... למה באת כל כך מאוחר? רגע, אני אתן לך דוגמה קלאסית. לא, דוגמה למה כן. רגע, דוגמה קלאסית, בסדר? היה לך יום עמוס בעבודה, נכון? כן. זאת השאלה. דוגמה קלאסית, בסדר? הרבה פעמים, זה חוזר לנו בקליניקה, זה מדהים, הנה, אגב אחוזים, וזה... פרקטיקה, סליחה. בפרקטיקה, אתה צודק, תודה. הנה, התיישרתי. אני שוטר הפרקטיקה. סתן עליך, אני מתיישרת, אני נזופה פה, הנה, הלמה מופנה אליי, אני נזופה בכיתה ג'. למה אמרת פרקטיקה? בדיוק. גברים שמבשלים, בסדר? שזה על הכיפק, כל אחד מבני הזוג מבשל, והם לא מנקים אחריהם את השיש. זה חוזר עצמו בפרקטיקה, אין סוף פעמים. למה, אם אתה כבר בישלת, אתה לא מנקה את השיש? ואז הם באות עם הלמה, לא משנה מה הוא הכין
לא, אם זה היה בשבילם ארוחה רומנטית, זה הלמה הזה, בסדר? עכשיו, שוב, עוד פעם, גברים, נשים, לא משנה, זה לצורך העניין, במקרה הזה, זה פשוט דוגמאות שקרו, באמת קרו. נורא, כן, מקריות מדהימה. במקום להגיד למה לא ניקית את השיש, אפשר להגיד, וואי, אתה יודע, מאמי, כאילו, אחרי שאתה מבשל, אולי תנקה את השיש, בחייאת, כאילו, זה מה זה מבאס, כאילו. לא יקרה לה שום דבר אם הוא בישל והיא תנקה. גם, הכל בסדר, אבל העניין הזה של לבוא ולהגיד הלמה הזה, זה ישר מקפיץ. אצלי, לא יודעת, אני כל הטלטלים שלי נהיים עוד יותר מקרוזלים. די עם הלמה. עכשיו, אני חטאתי לא מעט בלמה, כאילו, זה דיאטה, וזה דיאטה, לדעתי, כמעט קשה כמו דיאטה מפחמימות וסוכרים, כן? כאילו, אנחנו רגילים לפעול בתבניות מסוימות, בשטנצים כאלה, אנחנו לא חושבים בכלל. אז קודם כל, לא למה, ודבר שני, אם כבר, קצת כמו שפנינה אמרה, לחשוב שנייה. לחשוב, לא לפעול באוטומט. ואת זה אנחנו מאוד מלמדות בקליניקה. איך לשנות את האוטומט, איך לקחת אותו בפרקטיקה? בפרקטיקה. עשיתי לה פרצוף של פרקטיקה, ורק לפרוטוקול, אני אומר, זה אני עשיתי. זה אתה. איך לשנות את האוטומט, איך לא להישאב למוכר והנוח, שהוא הרבה פעמים הוא לא טוב, כי עובדה שהגענו לכאן. עד הלום. בדיוק. פנינה ואביטל, תודה רבה לכן על המון המון ערך. אני אקרא מכאן למאזינים שלנו, שאם יש אדם אחד שהפרק הזה יכול, אם חושבים שהוא יכול לשנות להם את החיים, יש כפתור share, זה כפתור שלוחצים עליו, זה מעתיק את הלינק של הפרק, תעשו הדבק לוואטסאפ שלו או שלהם, ותעשו הרבה טוב לעולם, תבורכו, אתם יכולים לכתוב תגובות כאן בתוך הפרק, וכמובן נתייחס לזה, או הצעות לנושאים שתרצו שנדבר עליהם בפרקים הבאים. ואנחנו נתראה שם בפרקים הבאים, כולל בפרק הסודי והחשוד שדיברנו עליו. אם יהיו מספיק תגובות על זה, זה גם יתממש. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה.